יצאנו לדרך, מכבי חיפה תתקוף את השער שמשמאל ותחפש לכבוש כאן אולי שער מהיר כבר בפתיחת המשחק כדי להוריד מעט את הלחץ. דקל קיינן היה ספק באשר לשיתופו, אבל בסופו של דבר הוא בהרכב הראשון עם ידין. תומר סכנין יוצאת עם זה לא רע בכלל, דרך בסם גנאים לנתן כדור ארוך, צ'רנוב מרחיק את זה לחוץ. כבר טעות, כבר טעות ככה מפחידה את בנאדו בדקה הראשונה. אנחנו כבר, אתה רואה דבר כזה, חוסר זה, ביטחון. זה חוסר ביטחון, כן. לגנאים הוותיק את בן דיין. מועדי מכבי חיפה הגיעו לכאן כדי לתמוך בקבוצה שלהם, לא הגיעו בהמוניהם, אבל בהחלט בכמות נאה. עכשיו הכדור בצד ימין אצל עלי עותמן, לא מדייק במסירה, עוד אקס מכבי חיפה. על התחלה אלה, עכשיו עותמן, שם עבירה של טוואטחה, ויהיה כאן כדור חופשי. טוואטחה מוכן להישבע לשבתאי נחמיאס שהוא לא נגע בעותמן. אבל נחמיאס אומר, כדור חופשי. הכדור הזה ייקח ברגל שמאל, חמד גנאים. סובב אותו אל תוך השער. הרבה שחקנים באדום נמצאים בתיבת 16 המטרים. גנאים עם ההקפצה לפינה הרחוקה, בן דיין! 1-0! לא, יש נבדל, יש נבדל. שבתאי נחמיאס מניף את הדגל ו... מבטל את השער לזכות בני סכנין. פז הוא האיש, כאן אין לנו נבדל. בואו נראה האם כאן יש נבדל. גם כאן אין נבדל, החלטה שגויה של שבתאי נחמיאס, והוא מונע מאברהם פז את השער הראשון לזכות בני סכנין. טעות קשה של כוון יוצא מן הכלל. שער, שער של 200%, לא של 100%, שער 200% לטובת סכנין, וחבל שביטלו אותו, אני הבטחתי לך שערים. זה לא מוריד לי מהמכסה. לא. טוב. שבתאי נחמיאס, הנה בואו נראה את זה שוב, את רגע ההקבעה, נעצור את התמונה. אין נבדל ברגע הזה שהכדור יוצא מהרגל, וכאן בוודאי ובוודאי שאין שום נבדל. בני סכנין מקופחת כבר בפתיחת המשחק. הנה קליבת, אבל... שוב אנחנו רואים את המצוקה בהגנה של מכבי חיפה, גם שהשער הזה נפסד. דיברנו על זה לפני תחילת המשחק, שההגנה של חיפה, למרות שיש לה, יש לה, תשמע, מקביעים כזה, הכי קל לשחקנים כמו, כמו פלבסקי, כמו דקל קנן, שחקנים גבוהים, שחקנים שצריכים לקחת כל כדור גובה שנכנס לרחבה, אבל לצערו של בנאדו זה לא קורה. ואני מזכיר לך שמי שבישל לכאורה את השער היה דדי בן דיין, שכולם יודעים לאורך כל הקריירה שיש לו משחק ראש נהדר. נכון, נכון. איך יכול להיות שדדי בן דיין עומד 6-7 מטר מרחק מהשער ואף אחד לא מכסה אותו? פתיחה סוערת למשחק הזה, אבל אין לנו שערים. 4 דקות מהפתיחה, 0-0. מכבי חיפה לא מקבלת את השריקה, מקבלת. רובן ראיוס, האיש שאמור להיות זה שיקח על הגב שלו את מכבי חיפה, הוא לוקח את הכדור החופשי. הנה הקבעה ברגל שמאל המרכז, הפעם ההגנה עם פז במקום, חלילה מוציא את המתפרצת עם קליבד. גזל, כדור ארוך של גזל לצד השני, מצרף את עותמן. סכנין נראית נהדר עם פירס מוגרבי, מלאת ביטחון. גזל, מאבד, ידין, עכשיו עזרה, שרון ענק, חן עזרה,
עוד אחד שצריך למרות גילו הצעיר לסייע למכבי חיפה לצאת מהמשבר. ידין מנסה ללחוץ שם, עכשיו גם בוקולי מנסה ללחוץ. הדור הזה יהיה של מכבי חיפה. אין עבירה על עותמה. טוואטחה. יום חמישי. מכבי חיפה תשחק מול שחטר קראגנדי הקזחית. בחוץ, לא משחק קל למכבי חיפה. ראינו אותה בשידורים שלנו בליגה האירופית, בהחלט קבוצה שתעשה חיים קשים. עזרא חוטף עכשיו. היה תורג'מן, עכשיו ראיוס. הנה עזרא, טוואטחה לידו. עזרא יחתוך לצד ימין. מוסר את זה אחורנית, ידין, יש לו בעיטה טובה, לוקח אותה. אבל נבלם אצל בסם גנאים, עכשיו זהו בוקולי. טוואטחה, יש לו הרבה זמן לדייק בהגבהה. הוא מצליח למצוא שם את הראש של אנדלובו, אבל אנדלובו לא מוצא את המסגרת. מכבי חיפה משתחררת. התקפה טובה של חיפה. תראה איזה הגבהה, אנדלובו עם קצת ריכוז זה יכול להיות שעה. אבל הוא הכניס את הראש לא נכון. נבקטן יושב על הספסל, לא מקום שהוא מכיר יותר מדי, אלא אם כן הוא פצוע. אבל מקבל את זה בהבנה, הקפטן של מכבי חיפה. בוקולי. עכשיו משומר, נתן את זה לאנדלובו. תורג'מן מנסה להגיע לכדור, לא מצליח. חלילה. צפוף צפוף מאוד במרכז המגרש. רע של משומר. נתן מבקש עוד כמה מטרים אחורנית. קדימה, שחקו. גזל. זו מסירה כפולה שלא צולחת עם מוגרבי. טוואטחה. ראיוס נעצר, איכשהו זה מגיע לטוואטחה, יש לו את הדרך פנויה, טוואטחה מנסה לתת שם נגיעה, אבל המסירה לאנדלובו עמוקה מדי, היה לו שם נתיב, יכל אפילו לנסות לבעוט. כן, אבל אתה יודע, טוואטחה יש לו קצת בעיה עם רגל ימין, אם היה לו רגל ימין בינונית אפילו היה בועט לשם. צריך לעבוד על זה. הוא צעיר. מן מוגרבי טוואטחה מסובב את טוואטחה מגביע למרכז, הכדור הזה הולך חוצה. אבל בהחלט מהלך יפה של פירס מוגרבי ומרקו בלבול. תראה את המאזן שלו כמאמן בליגת העל, ואם אנחנו נוציא את הקבוצות האחרות שהוא היה בהן פרט לסכנין, לפחות בקדנציה הנוכחית הוא עדיין לא הפסיד, מאז הגיע במחזור ה-27 בעונה שעברה, והוא לא רוצה שזה יקרה היום. לפקי. שומר. כל בעמידה, מכבי חיפה לא מספיק עושה תנועה. אולי עכשיו עזרא נותן לעצמו מקדמה ארוכה מדי, הוא מאבד את הכדור. מוגרבי בא לעזור. חלת חלילה, יוצא עם הכדור מהמעלה, המפגש הזה עם טוואטחה. כדור חוץ של חיפה. ידין. אמור להיות האיש שמייצב את הקישור של חיפה יחד עם בוקולי. הוא בוקולי. ראיוס מבקש.
כדור הולך לעזרה, לא מדויק. הנה המאזן של אריק בנאדו, כמאמן בליגת העל. מאזן בינתיים נהדר, אבל צנוע בכל זאת, מאמן צעיר, מתחיל עונה ראשונה כמאמן מפתיחת העונה, בנה את הקבוצה. הילבסקי. לא ברור לי איך הכדור הזה לא של בני סכנין. בוא נראה, שים לב, הוא תופס את הכדור בתוך המגרש, ולכן זה עוד לא ראי, זה לא אירוע שכיח במיוחד. היה נדמה לו שהכדור הסתובב. אם הוא חכה עוד שנייה, הכדור היה בחוץ. דלובו, צריך למסור עכשיו. הנה ההזדמנות של טורג'מן בתוך הרחבה, אבל טורג'מן במקום לבעוט בנגיעה אחת, מתמהמה. עכשיו בוקולי, הנה הקפצה שלו. עזרה לא מצליח להשתלט, ובני סכנין נחלצת מהמצב הלא נעים הזה בצד ימין. ריוס. בוקולי. מה הטעות של מכבי חיפה? גם ריוס וגם חן עזרה, שניהם באים אחורנית. באים אחרונית לקבל את הכדור, במקום עכשיו במצב הזה, במקום להיות קדימה, פנימה, שתהיה עוד אפשרות למסור. ריוס. אז זהו בוקולי, שוב ריוס. איך הכדור הזה מגיע לראש של טורג'מן, ואיך הוא מחטיא אותו? איך הוא מחטיא? הרבה יותר שאיך... טעות גדולה של פז, תראו איך הוא מפספס שם את הכדור. איזו החטאה. וואי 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 וואי, איזה הזדמנות. מכבי חיפה עם הזדמנות נהדרת לעלות ליתרון. אבל כפי שראינו את חוסר הביטחון בהגנה, גם ההתקפה עדיין קצת חלודה, לפחות בליגה. אבל לאט לאט חיפה משתלטת על העניינים. כן, כן, כי סכנין גם כן עושה לחיפה יותר מדי כבוד בדקות האחרונות, וכשנותנים כבוד לחיפה... עכשיו בוא נראה את הוואטחה בצד שמאל, הנה המסירה אחורנית, ועד כדור אחד למשקוף! שוב, טורג'מן, הפעם עם הרגל, מוצא את המשקוף של מוחמד קנדיל. מחמוד קנדיל. הנה מסירת הרוחב, מסירה נהדרת של הוואטחה. עוד מצב טוב של מכבי חיפה, ההגנה של סכנין בדקות האחרונות חולמים קצת, ולמזלם הטוב, טורג'מן יודע לפגוע במשקופים ולא ברשת. מה, בסטנגה זה כבר, אתה יודע, זה תפוסה לסכנין. כן, הוא מוביל בסטנגה. ותראה את הטעות הזו של שרנוב, משתעשע עם הכדור, וכמעט זה עולה לו בשער. לא ברור מה ניסה לעשות שם בויאן שרנוב במקום להרחיק את הכדור בנגיעה. תראו את זה, כדור ארוך, פשוט. דריבל ברחבה? תסתכל על התמונה הזאת, כל שחקני מכבי חיפה ב-20 מטר... רגע, קנאים עכשיו ברגל ימין נבלם. 20 מטר מהשער שלהם, כשיש רק 4 שחקני התקפה לסכנין. זה רק מראה שחיפה בלי ביטחון, והם שחקנים סתם חוזרים להגנה גם כשלא צריך אותם. ריוס, עזרה, יש לו שטח, יכול לבעוט. עזרה, הידיים של קנדיל. איתה לא רעה מרחוק, וזה מה שצריכה לעשות חיפה, לאיים גם במסירות קצרות, גם בביתות מרחוק, לגוון את האיומים לשער. יש לשחקנים מספיק טובים, מספיק מנוסים, שיכולים לעשות, למרות שהם לא רעים כרגע, אבל הם יכולים לעשות הרבה יותר.
משום מה. מתקדם ללא הפרעה. ידין, משום מה. אין מספיק תנועה בהתקפה של מכבי חיפה. דקל קיינן, לטא וואטחה, נלחץ על ידי שניים, שומר את הכדור. פילבסקי, סכנין מסתגרת על 35-40 מטרים מהשאר, כל השחקנים עם הפנים. עכשיו זהו תורג'מן! שמע, תורג'מן, חוט משני המשקופים, גם המצב הזה יכל להיות שער. פנוי מצב, לגמרי. מצב מצוין, הכנה טובה מאוד, 7-8 מטר. יכול לבעוט יותר הרבה יותר טוב. היה צריך בעצם לבעוט יותר טוב. חיפה הייתה צריכה כבר להוביל, אם נשכח לרגע את השער הפסול של סכנין. ריוס ועזרה ליד הכדור. הייתה איזה תרגיל של חיפה. גם פילבסקי, גם דקל קיינן. הנה הכדור עולה למרכז, קיינן לא מגיע, פוקולי מקפיץ את זה נהדר, הנה הביתה מהאוויר של ראיוס. ניסיון טוב, ניסיון טוב. מסירה מדויקת. מתוחכמת גם עם החיצון וראיוס. לא חיפש שום דבר, חיפש לעשות שער נדיר ובצדק. טוב שבאת מישר מהאוויר, למה האם היה עוצר? אני בטוח שהיה מאבד את הכדור הזה. הערב בשבע, פועל חיפה מול הפועל תל אביב. אתם מוזמנים. מה אם זה נכנס? שער העונה היום, עכשיו. קהל של סכנין בינתיים בדממה דקה. מסתכל, אני מניח שהוא לא אוהב את מה שהוא רואה. שקט שקט מאוד כאן בינתיים ביציע של אוהדי בני סכנין. דיין. עברה על ראיוס. עזרה. פוקולי. סכנין מסתדרת עם זה, בן דיין. עמד גנאים מוקף בשלושה. עושה עבירה או מאבד את הכדור? הדס גרינברג בצד של מכבי חיפה. כן, בנאדו קודם כל מרוצה אמנם מההתקפות האחרונות של הקבוצה שלו, ויש כמה דברים שהוא דורש לשפר, קודם כל מפילבסקי ודקל קיינן. הוא מבקש מהם כל הזמן לדחוף את המשחק קדימה, והוא אפילו דורש מהם לעבור את החצי. מעבר לכך ידין, הוא מבקש ממנו לנוע יותר קדימה, ורק אז לשחרר את הכדור מראיוס לעשות יותר תנועה. הוא העיר לו על כך כמה וכמה פעמים, ומעבר לכך שימון אבוחצר הלך להתחמם, כי דינו אנדלובו נפצע טיפה. בינתיים הוא ממשיך לשחק, נראה אם הוא באמת יוכל להשלים את המשחק הזה. הנה אבו חצרה. בן דיין. המחניים הזה הסתיים איך? אצל בוקולי. עזרה. שומר על הכדור חן עזרה. עובר יפה, צריך למסור, צריך למסור חן עזרה. עכשיו הוא מוצא בצד ימין. את תורג'מן. עזרה מקבל. יאללה עזרה, אם ידע, הבחור הזה, אם ידע מתי למסור ומתי ללכת עם הכדור, הוא יכול לעשות התקדמות גדולה. דקל קיינן מרחיק עד טוואטחה. טוואטחה משתעשע, מאבד את הכדור, מוגרבי עכשיו, משאיר את זה לגזל. מי ייקח את הביתה? אף אחד לא מצטרף מצד ימין. שוב גזל. עובר יפה. יש דחיפה בתוך הרחבה, אין שריקה, יש כדור לזכות מכבי חיפה. בצדק, אין שם שום עבירה על קליבת.
מרפק. בוא נראה. הנה המרפק הזה. הוא יתושש וימשיך לשחק, אני בטוח, אחרי שיקבל טיפול. לא נראה לי שיקבל לי גם טיפול, הוא ימשיך לשחק. הייתה לטיפה, לא היה משהו מכוון. תן לי הסבר למהלך הזה של טוואטחה. ניסה לעשות איזשהו תרגיל זה שיכל לעלות לו בשעה. עכשיו אריק בנאדו לא אהב את זה. עוד שריקה לעבירה. סכנין קצת מאבדת סבלנות מול השופט בשריקות לטובת מכבי חיפה, אבל בינתיים אני חושב שהוא עושה עבודה מצוינת. כן, השופט... חוץ מהשופט... אותו שער, אבל... אותו שער שהטעו אותו. בדיוק. דלובו מנסה לזכות שם פנדל ללא הצלחה. עכשיו זה אלו עלי אוטמן. כדור נהדר עכשיו לחלט חלילה. קליבת ממתין. חלילה מקפיץ את זה. נהדר, לצד השני. עכשיו קליבת. מנסה לעצור עם העקב, קצת יותר מדי מתוחכם. ועכשיו סכנין סגלילה בהגנה. עזרה. אחד על אחד, נעצר נהדר אצל לוקמן. מוגרבי, קליבת, רצה את זה עמוק ולא קיבל. מדי פעם סכנין יוצאת למתפרצות, אבל... כן, תראה, אנחנו רואים את שחקני סכנין, תראה, 10 שחקנים בתוך ה-20 מטר שלהם, וזה לא, זה לא יכול להיות. כשיש לך 5-6 שחקני הגנה בחיפה, אתה לא צריך להוריד את כל השחקנים שלך להגנה. גזל. מקל לתנועה. לא מקבל. אף שחקן פנוי, והוא מאבד את זה לבוקולי. אנדלובו. חוץ לחיפה. טוואטחה. עוד הקבעה טובה שלו למרכז. שוב הוא מוצא שם את הראש של טורג'מן. הפעם הוא היה במצב קצת יותר קשה. אבל ההקבעות החופשיות האלה של טוואטחה עוד יעלו לסכנין ביוקר. וברוב המקרים מקביעה כדורים טובים. גנאים. בן דיין. שוב גנאים. סכנין לא מצליחה לעבור את קו מחצית המגרש. אלמוג שריד. אנחנו איתך. כן, אז בשורות הספסל של סכנין מאוד עצבניים כאן על השיפוט, גם בהמשך לפסילת השער הראשון, וגם בכללי טוענים שהשופט דניאל ברנתן עושה יותר מדי כבוד למכבי חיפה. בפן המקצועי, בלבול מבקש מרביד גזל וחמד גנאים ללחוץ יותר קרוב את הקישור האחורי של מכבי חיפה ולהקשות עליהם את המסירות הקטרות. עד עכשיו אנחנו לא רואים את סכנין שראינו בשלושת המחזורים הראשונים. מסתגרת, סכנין חוזרת להגנה גם כשלא צריך. תראה, יש לך פה 4 או 5 שחקנים בהגנה של מכבי חיפה, שאי אפשר שעל הארבעה הזאת האלה יהיה רק שחקן אחד של סכנין. בוקולי פנוי, יש לו בעיטה טובה לבוקולי, רגל שמאל, יש שם נגיעת יד, אבל השופט אומר אין עבירה, והכדור יהיה עכשיו של סכנין, בא מתפרצת עם פירס מוגרבי מול דקל קינן, במהירות יהיה קשה לקינן לעצור אותו, מוגרבי, יש הרבה שחקנים של סכנין, הנה הכדור הולך שמאלה לדדי בן דיין,
שלושה ממתינים ברחבה להגבהה טובה, הנה הכדור עולה והנגיחה של קליבת החוצה. התקפה של סכנין אחרי הרבה דקות שלא הגיע לשער של חיפה, הניסיון ההגבהה מצד שמאל, אבל הנגיחה של קליבת לא הייתה מוצלחת. משחק איתי, שבלוני, לא מניעים את הכדור מהר, לא עושים תנועה, זה מה שחשוב בכדורגל. רואה את מכבי חיפה, נכון, שולטת במגרש, עוד פס ועוד פס רוחב ועוד פס קדימה ואחורה, אבל לכיוון השער, לכיוון הרחבה, זה לא נעשה כמו שצריך. בילבסקי. עשר למכבי חיפה קצת קצב, מהירות. הכל נעשה באיטיות ושבלוניות כזאת. הכל לאט, באיזי. קל מאוד לסכנין להתגונן. ריוס. 27 דקות, אין לנו שערים, יש לנו מספיק מצבים כאן אפילו כבר לשלושה שערים. אבל הרשת עוד לא זזה. אנדלובו, גם הוא טועה. מוגרבי, מרים את הראש ונזכר שהוא הכי קדמי. עכשיו הוא צריך לעבור ארבעה ירוקים כדי להגיע לשרנו. מוגרבי נעצר, גלישה נהדרת של גזל. שוב מוגרבי, עכשיו כבר יותר חברים באדום בחלק הקדמי. גזל נותן את זה למוגרבי, נבדל. הצלח לנו נחמיאס, אבל בוא נבדוק את זה. הפעם הוא צודק ב-100%. דקל קיינן מקבל כרטיס צהוב. מוקולי. ריוס קיבל את הקרדיט על חשבונו של יניב קטן בהרכב, בינתיים לא מנצל אותו. כדור ארוך ומאוד מאוד לא מדויק. סוף סוף אוהדי סכנין קצת שרים, קצת מתעוררים. אולי זה ידחוף את הקבוצה שלהם להעיז יותר, להאמין יותר. נדמה לי שזה הדבר המרכזי שחסר לסכנין, קצת אמונה. בלבול. טוב, יש לנו קצת תקלות עם הקול שיוצא מהדברים החשובים שלך. בוא ננסה שוב. לא, עדיין, אנחנו ננסה לפתור את זה תכף. בוא נהיה עם ההתקפה הזו עכשיו של סכנין, הכדור יוצא לחוץ. גזל ממתין, עותמן פנוי בצד ימין מתחנן לכדור, אבל גזל מסתפך מול שלושה ירוקים ומאבד. גזל שיחק במכבי חיפה בעבר. בוקולי. הנה ידין, עכשיו עזרה.
ידין מרחוק. קנדיל יכל גם לקחת את זה בקלות, הוא עדיף להדוף את זה לקרן, וזה בסדר. כן, ידין ידוע בבעיטות החזקות שלו, האם אתה זוכר נגד האוסטרים בווינה? פעם הפקיע שער מדהים ממרחק כזה, אז סכנין, אם היא לא רוצה לספוג שערים, צריכה גם לשים עין על ידין, שהוא יודע לבעוט מרחוק. טוואטחה. לו הגבעות טובות ראינו, הנה עוד אחת, הפעם קנדיל. שוב פעם, שחקני סכנין חוזרים לתוך הרחבה במקום לצאת לשחקן עם הכדור. עוד פעם, עוד הגבעה טובה של טוואטחה. מוגרבי עושה הרבה צרות באגף ימין. מאוד מהיר השחקן. והנה הוא עובר עכשיו את טוואטחה. אבק עיקש, קרן. טוואטחה יותר מדי דריבלים, עקבים, כן, מרשל... פדלדות, הנה קצת... עוד אחד עכשיו, תראה, גם בניסיון קצת... הזה, הנה, קצת... נראה לי שגם בנאדו מתעצבן על כן, זה. כן, קצת יותר מדי מרשל לעצמו לעשות דברים שבאזורים האלה אסור לעשות אותם. הנה כדור הקרן של בני סכנין, הפעם יש הרבה אדומים ברחבה, הכדור הולך לפינה הרחוקה, שוב בן דיין מוריד את זה עם הראש. ושוב בן דיין חופשי. הנה מל... עוד נגיחה שלו, עכשיו קליבאד, בן דיין, נכנס פנימה, מאבד את ההזדמנות, פז. פנוי לגמרי, זהו חמד גנאים, צריך להגביע מול בוקולים, נופל! נדמה לי שיש שם עבירה, נדמה לי שיש שם עבירה. הייתה... על חמד גנאים, מצידו של בוקולים, בוא נראה. הייתה עבירה. כל כך זה בתוך הרחבה, בוא הייתה נראה. הייתה עבירה. מה אתה אומר? גבולי, הוא לא התכוון, אבל תוך כדי ריצה שהרגל שלו פגע ברגל של... ואז, גנאים וגנאים נופל. גנאים נופל. זה גבולי, לא הייתי אומר פה חד משמעית שהייתה עבירה. פילבסקי. ריוס. סירה לא טובה, מאוד מאוד לא מדויק היום רובן ריוס. עכשיו המתפרצת עם מוגרבי, אין נבדל, עותמן צריך לדייק, אבל לוקח לו קצת יותר מדי זמן להשתלט על הכדור. הוא מאבד את ההזדמנות, אבל תראה את הסיבוב הזה, מוגרבי עם ההקבעה! והנגיחה של חמד גנאים לא מספיק מדויקת, הוא עלה נהדר, אבל לא הצליח לפגוש בעוצמה את הכדור, איזה סיבוב נפלא. שים לב, בדקות האחרונות סכנין מייזה, אתה רואה שלושה, שניים, שלושה, ארבעה אדומים בתוך הרחבה, בתוך ההגנה הלא טובה של מכבי חיפה, וכל פעם שסכנין מגיעה לאזור ה-16 של חיפה, זה מצב של שער כמעט. וזה אומר שבנאדו צריך לפתוח את העיניים ולהבין שההגנה שלו לא מספיק טובה היום. גיל, יש איזה 10-15 סנטימטר בין חמד גנאים לפילבסקי, לא? נכון, לפחות. ובואו גם נוסיף לזה גם את הניתור. קנדיל לא נלחץ, אבל מלחיץ את פז שיוצא מזה. בן דיין. תלת חלילה. לא מדייק. ריוס. כמה זמן הכדור אצלו ברגל. במקום להניע אותו, סכנין לא מוכנה. לפוס אותם ברגע לא, שהם לא מוכנים ולריץ את הכדור קדימה, אז הוא מחזיק את הכדור ברגל. ועוד סיבוב, ועוד סיבוב. ואז יש לסכנין את הזמן להתארגן בהגן. ועכשיו צריך לעבור 10 אדומים בדרך לשער. משומר. הקבעה של משומר, אין שום בעיה במרכז ההגנה לעלה אבו סלאח. הייתה התלבטות לבלבול בין מור שושן לאבו סלאח. סלאח שעושה פתיחת עונה מצוינת וגם היום עושה עבודה טובה מאוד.
פז. תנועה נהדרת של מוגרבי, אין שם נבדל, אבל... אני לא בטוח שקיינן ראה את מוגרבי. לא רע, מוגרבי ידע להתגנב, וטוב, הוא גם קטן וזריז. אז הוא... עזרה. תורג'מן מוריד עם הראש, פוקולי מפספס את זה. עכשיו קנדיל מרחיק, וחיפה תתחיל מחדש דרך בילבסקי. 9 דקות למחצית. אין שערים בדוחה. ועכשיו כדור חופשי אחרי עבירה מיותרת של רביד גזל על אייל משומר. זה יהיה מצב מאוד מסוכן לזכות חיפה. פילבסקי עולה, גם דקל קיינן, גם תורג'מן שם, גם אנדלובו. הרבה שחקני גובה למכבי חיפה ברחבה של סכנין. אני חושב שכל קבוצה שיש לה את הגבהים האלה, היא צריכה לעשות גם גולים מהמצבים האלה. בוא נראה. אבל כדי שסיקה, הכדור צריך להיות גבוה. כן, אבל החוכמולוג בעט לשער. ראיוס, עכשיו הכדור שלו עולה גבוה וגם יוצא מתחומי המגרש. קצת נחלש רובן ראיוס בשבועיים שלושה האחרונים, אחרי פתיחת עונה, במיוחד באירופה, יוצאת מן הכלל. ראינו שחקן עם יכולות נהדרות, אבל בשבועיים שלושה האחרונים קצת ירידה ביכולת. קיבת, נאבק, בוואטחה מנצח, אנדלובו, תורג'מן, עותמן ראשון, בעבירה של תורג'מן. מוגרבי מאבד את הכדור, היה צריך למצוא את קליבת במרכז, אבל זה לא עבד. עמד חיים כדור החוץ. נראה לי שגם יש לנו כבר יותר צופים באצטדיון, אולי כבר 3,000. היה לאט לאט זרם פנימה. זהו אנדלובו. לא מוצא את עזרה. כמה ניסיון יש לדדי בן דיין. בא איתו מהעמדת מגן השמאלי עד לעמדת מגן ימני ולקח את הכדור. משומר. היום משומר פעם אחד לא עבר את החצי. ידין. זה גם בעיה למכבי חיפה. מכבי חיפה קבוצה שרגילה ויודעת וצריכה שהמגינים שלה יתקפו ברוב המקרים, אבל פה את הקולגה שלו, את הוואטחה, אנחנו רואים שכמעט בכל התקפה הוא משתתף, לעומת משומר שפחות. בוקולי. עזרה. משתחרר טוב, חן עזרה, אבל חלד חלילה חזק, חזק מאוד. חזק בעצם. ובעיקר עקשן. וזה טוב. כל זמן שזה בלי צהובים וזה חוקי וספורטיבי. לדעתי הוא עוד לא עשה עבירה. לא, בסדר, חלד בסדר. אני חושב שבלבו ליקח אותו בשיחת עברה. תמשיך, תמשיך חלד, תמשיך. Yeah.
הלילה. נראה לזכות חיפה, 4 דקות למחצית. קונה החזקת כדור, מרים יתרון לחיפה, שבינתיים לא בא לידי ביטוי בתוצאה. במשקופים כן. אבל את זה לא סופרים, לא פה. העזרה יאשר את זה לאנטלובו, בועט כמעט מנגיעה אחת. אנחנו מזמינים אתכם להיכנס לערוץ ספורט אחד בפייסבוק ולהשתתף בבחירת השחקן המצטיין. אחד מכם הצופים יזכה בנופש ישראל. קבוצת חג'אג' המובילה פרויקטים בכל הארץ. קבוצת חג'אג', לבחור את הבית שלך. חדש, סדרת מוצרים איכותיים ללא חומרים משמרים. מעדני הטלה, כל הבשרים שבעולם. דיברת בפתיחת המשחק על הספסל המגוון שיש לאריק בנאדו. אתה מעיף מבט, אתה עושה חילוף במחצית? תשמע, חייבים לעשות איזשהו שינוי, כי עם כל הכבוד לשני המשקופים, אבל זה לא נותן שום דבר. אחד מהצמד האלה שראינו עכשיו שם, אולי גולסה, אולי בוחצרה, אולי קטן. כן, יכול להיות. תשמע, כל מי שיוחלף בחיפה הוא פוטנציאל. אף אחד מאלה שיושבים בספסל, כולם יכולים להיות גם שחקני הרכב. לא צריכה להיות בעיה לבנאדו. תורג'מן חוטף את הכדור, מסירה נהדרת לאנדלובו, חייב לכבוש אנדלובו! קנדיל יוצא ולוקח! יציאה גדולה של קנדיל, והוא תשמע. מונע את שער היתרון של מכבי חיפה. אנדלובו נותן לעצמו מקדמה קצת ארוכה מדי ומאבד את המומנטום. אם יש משהו, אחד הדברים הגדולים שעשה סכנין בשנים האחרונות, שנתנה אמונה בשוער הזה, במחמוד קנדיל, שהוא קודם כל שוער תוצרת בית ושוער מצוין ושוער גדול, ובמקרה הזה לקח גול של 200%. כל הכבוד קנדיל. ותראה את הכעס בספסל של חיפה, את האכזבה, אבל האיש הזה בינתיים עושה עבודה טובה בשער. שוער צעיר שקיבל את עפודת השוער מהמועדון, ניצל אותה עד הסוף והוכיח לכולם שהוא יכול להיות השוער הראשון, ואני בטוח שלסכנין יש לה שוער להרבה מאוד שנים קדימה. בר נתן התבלבל בהחלטה שלו, רצה לתת לסכנין, נתן בטעות לחיפה, תיקן, והכדור יהיה של סכנין. הדס גרינברג, אולי זה זמן לקצת קמאות בספסל של מכבי חיפה? דיברתם קצת על שינויים אולי שיעשו במחצית בחיפה, אז קודם כל על קר הדשא, בנאדו מבקש מחן עזרה לעבור לאגף ימין ומצ'ורג'מן לשמאל, תמשיכו עם ההתקפה. בואו נראה את ראיוס. עוד פעם, מסתובב במקום, עוד פעם אחורנית, ולהחזיק את הכדור יותר מדי. צ'ורג'מן, מנסה להכניס את זה לחלה, אבל חלילה במקום. תכף נחזור אליי חדש, שוב ראיוס. טוואטחה, צריך לדייק במסירה, הנה זה בא. אבל ההגנה של סכנין מאוד מסודרת, מאוד מדויקת. טוב, שאלה חדש. כן, ורק נסיים ונאמר, הזכרתם את גולסה, אז אחרי 3 שבועות פחות או יותר שהוא היה מחוץ לסגל, נופה בעקבות העובדה שהוא לא הסכים לחתום ולהאריך את החוזה שלו בקבוצה. הוא סיים את הסאגה הזאת, הוא עדיין לא חתם רשמית, אבל היום זה פעם ראשונה שהוא חוזר לסגל. סיום המחצית הראשונה, אין תוספת זמן, 0-0 בין מכבי חיפה לבין בני סכנין. סיכום שלך. משחק בינוני של שתי הקבוצות. סכנין צריכה להעיז קצת יותר, ההגנה של מכבי חיפה לא טובה היום, יכולה להגיע ליתרון, אבל אם ימשיכו כך זה לא תהיה בעיה לסכנין. הנה דינו אנדלובו יוצא, יאל גולסה בפנים, גולסה
אחרי סגה ארוכה מאוד מקבל את הקרדיט עכשיו מאריק בנאדו. מה משמעות החילוף? משמעות שלמרות שמכבי חיפה היה לה יותר שליטה בכדור במחצית הראשונה, עוד יותר שליטה, ואולי עכשיו ישחקו עם שני החלוצים באמצע, שיהיה לחיפה יותר במרכז הרחבה, יהיה לה יותר אנשים, כן, והכדורים והמשחק יבוא מהצדדים, אם זה גולסה בצד ימין ואם זה טוואטחה עזרה ועזרה, כל השחקנים האלה יודעים לבוא מהאגף, אבל עדיין אנחנו ממתינים לשער הראשון. בן דיין, שמש כבר שקעה, מזג אוויר יוצא מן הכלל כאן בסכנין. קנאי מוציא קדימה עם חלד חלילה, קליבת לא בנבדל, קליבת מקבל את הכדור וקליבת נדחף מאחור. אין לנו שער, אני לא בטוח שמוחמד קליבת לא קיבל דחיפה מפילבסקי. קיבל איזה דחיפה קטנה, אבל לא צריך יותר מזה. איכשהו קיבל את הכדור, היה צריך עכשיו לגוע בחזה. בטח, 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 בטח. לא, לא, לא דחיפה, אלא משיכה. וואי, וואי, וואי. עוד החלטה מאוד מאוד בעייתית לחובת... לא חובתה של סכנין, לא לטובתה של סכנין. בר נתן עם שתי החלטות, אחת אנחנו יודעים בוודאות שהיא לא נכונה, וזו כמובן פסילת השער, אבל ההזדמנות הזו הייתה צריכה אולי להסתיים עם כדור עונשין ב-11 מטרים, ובלי קשר לזה, קליבת היה צריך לעשות מזה שער. אין ספק שהנגיעה בקליבת הייתה מחייבת בעיטת 11, אבל בלי שום קשר לזה, קליבת היה חייב לעשות מזה שער עם הנגיעה שהייתה. הזדמנות נהדרת בפתיחת המחצית השנייה. שים לב, גם במחצית הראשונה וגם במחצית השנייה הגנה של חיפה פותחת קצת חולמנית, וסכנין כמעט מנצלת את זה. יש המסר שבנאדו מעביר במחצית לא נקלט אחרי עשר דקות, זה נקלט מאבדים את המידע. כדור חוץ לזכות סכנין, ועל גולסה חזר להתאמן בצורה סדירה, ויהיה מעניין לראות באיזה חושר הוא נמצא. מגיעה לו גם שריקה לעבירה והוא מקבל אותה. אני אגיד לך שאם בר נתן היה שורק לכדור עונשין ב-11 מטרים, הוא גם היה חייב להוציא כרטיס אדום. כן, כן, כי הוא היה שחקן האחרון. מוקולי, עזרה. לו שטח לרוץ והוא עושה את זה, אבל הוא נותן לעצמו מקדמה ארוכה, ועלה אבו סלח עם גלישה מצוינת. עושה עבודה טובה על אבו סלח היום. גם היום. שוב עזרה. אריק בנאדו מבט לעבר שחקני הספסל ואולי מחפש עוד פתרון. 4 דקות מהפתיחה בשליטה של סכנין. הנה, אולי קטן עוד מעט התחיל לערוך תרגילי חימום. פס, תחזיר את זה לקנדיל. פילבסקי נוגח לא ממש לכיוון הנכון, ועכשיו יהיה כאן כרטיס צהוב של חלד חלילה.
אמרתי לך, הוא קיבל שיחת נזיפה מבלבול במחצית, הוא שאל איפה הצהוב? הוא ממלא הוראות. מה שטוב אצלו, הוא מחייך אחרי הצהוב. בילבסקי. דיין לוקח את הכדור הזה ממשומר בלי הרבה בעיות. עבירה בזכות משומר מצידו של בסם גנאים. עוד מעט נראה אולי את עידן ורד על המגרש, הולך לערוך תרגילי חימור, גם אבו חצרה וגם יניב קטן. משומר, קנדיל בקלות לוקח את הכדור. בנאדו מחפש להעיר קצת את החבורה שלו שנראית קצת קבויה. לפי המבט שלו גם הוא מודאג קצת, הוא יודע שזה לא, זה לא, זה לא הקבוצה שהוא רצה, זה לא הקבוצה שהרגיל אותו עוד בשנה שעברה. בילבסקי, על ראיוס מצידו של בן דיין, בוקולי רוצה צהוב, בר נתן לא נותן, שהוא ראיוס לעזרה, טוואטחה מצטרף, לא מקבל, שוב עזרה מרים את הראש, מצרף עכשיו גם את אביחי ידין, הנה הביתה של ידין, הרבה לא יוצא מזה. קליבת בורח אל הצד, מחכה לחברים שהצטרפו, שומר מצוין על הכדור, ועכשיו עבירה על חלד חלילה מצידו של דקל קיינן שיש לו כרטיס צהוב וזו עבירה מאחור והוא צריך להיזהר. עבירה כן, אבל אני לא מכיר שופטים שבמצב כזה נותנים עוד צהוב. כן, אבל אתה יודע, זה עכשיו יש לו צהוב. כן, מסוכן, הוא צריך להיות יותר זהיר. כדור חופשי לזכות בני סכנין. במצבים הנייחים עד עכשיו חיפה לא מסתדרת. עוד כדור אחד עולה גבוה, פילבסקי מוריד את זה. עזרא נלחץ, מוציא קדימה לגולסה. אסם גנאים עוצר את המתפרצת. ועכשיו בשריקה לעבירה לזכות בני סכנין עם צהוב לפילבסקי, ועכשיו גם פילבסקי וגם דקל קיינן, שני הבלמים עם כרטיסים צהובים. אפשר לנסות לאיים מכאן? תשמע, ראינו בסיכום השבועי שלנו שאפשר לבעוט גם אפילו יותר רחוק. תשמע, אפשר לבעוט יותר רחוק, אבל בברזיל, לא פה. למה? אני מזכיר לך בדיוק מה המצב הזה כבש בשבוע שעבר, סירש מסר, שער לבאר שבע. הנה, עוד הקבעה אחת לרחבה, ושוב, הפקרות בהגנה של חיפה, והנגיחה הזו הולכת לידיים של שרנוב, ואני לא מבין מה קורה להגנה של מכבי חיפה? כל כן. כדור גובה לרחבה, כל סכנין מנצחת. כל כדור גובה עם פילבסקי ועם שרון, עם שרנוב וקנן. דקל קנן, כן. שחקנים מאוד גבוהים, צריכים למנוע את ההגבעות, למנוע מההגבעות האלה להגיע למצב של שעה. קליבת. חוץ לזכות בני סכנין שנראית הרבה יותר טוב במחצית השנייה, שמענו את בלבול אומר שהיא צריכה להעיז יותר והיא מעיזה יותר. כן,
כנראה ההוראות בסכנין עוברות הרבה יותר מהר מבחיפה. דיין לא לוקח סיכונים, יש לו הרבה מאוד ניסיון. קנדיל ירחיק את זה הכי רחוק שאפשר. הדס גרינברג, אנחנו איתך. כן, בפן ההגנתי אני חייבת לציין שכל ביתה חופשית זה חצי התקף לב כאן בספסל של מכבי חיפה, ואריק בינדו גם אחרי הביתה החופשית האחרונה של סכנין פשוט מתעצבן, הוא מבקש מהשחקנים לשמור פשוט יותר יותר צמוד לשחקנים של סכנין. בפן ההתקפי טוען בינדו שהשחקנים שלו רחוקים אחד מהשני ולכן מאבדים לא מעט כדורים, מבקש לעשות יותר תנועה, לבוא לקבל כדור, פשוט להיות יותר דינמיים ומהירים בהתקפות. מבקש מהם. עכשיו רק צריך ליישם. עוד חן נאבק שם עם אבו סלאח. כדור יהיה של חיפה. כמעט 4,000 צופים כאן באצטדיון, זה הנתון המדויק. ונדמה לי שעדיין סכנין במצב הנוכחי מול מכבי חיפה צריכה להביא הרבה יותר צופים לאצטדיון. הייתה צריכה למלא את האצטדיון, כן. ידי שוב מנסה מרחוק. יש לו את היכולת, הדווחים, זה לא הבעיה, הוא רק צריך לדייק. תשמע, הניסיונות האלה הם טובים לכל קבוצה, בכל קבוצה. יש לנו בעיה בארץ, אנשים לא מעיזים לבעוט ממרחקים כאלה. אנשים רוצים להיכנס עם הכדור לתוך השער. אני חושב שזה הכלי הכי טוב, יש הרבה שחקנים עם בעיטה טובה ובעיטה מדויקת. פשוט אולי לא דורשים מהם לבעוט ממרחקים כאלה, אולי הם לא מעיזים, והמאמנים צריכים לשים דגש במשחק כזה, משחק אולי קצת לא טוב, קצת לא הולך לך, אבל עם בעיטה טובה, ברגע שאתה מנסה, אתה מעיז, אתה בועט לשער, אבל באיזשהו שלב אתה יכול לפגוע במסגרת למקום טוב ולעשות מזה שער. בר נתן מטרב את הוואטחה שניסה להחזיר לחלד חלילה על העבירה הקודמת, ואתה יודע מה, אני דווקא במקרה הזה אומר לחלד חלילה להיזהר, כי יש לו כרטיס צהוב, ואם הוא יצא משיווי משקל הוא גם יצא עם כרטיס אדום, וזה יהיה חבל מאוד לסכנין. הנה חלילה. כדור יהיה של חיפה, של סכנין. קיינן בטוח שהכדור היה צריך להיות שלו. קליבת, עושה את הסיבוב, עובר יפה, מוחמד קליבת, הנה ההזדמנות, אבל הכדור לא מגיע לצד שמאל, שם חיכה בסבלנות, חמד גנאים, איזה טכניקה נהדרת. איזה מהלך, איזה טכניקה. קליבת. תנו לנו את זה, תנו לנו את זה עוד פעם, תראו את זה. היה חסר לו פחות מאלפית שנייה. איזה יופי. פה ואז ידין גנב לו מאחור. פילבסקי. פוקולי. משחק מעביר הילוך. הנה משומר. פנוי לחלוטין. כדור של משומר לא מגיע ליעדו. ידין. בוקולי. יכול לבעוט מכאן. בוקולי. למשקוף! וואי, וואו, וואו. איזו בעיטה נהדרת של גוסטבו בוקולי. ההתקפה הזאת לא הסתיימה. ועכשיו סכנין תנסה לצאת קדימה. בצד שני פנוי לגמרי חלד חלילה, אבל קליבת לא רואה אותו, ועכשיו המסירה כבר מאוחרת. איזה טיל יצא מהרגל של גוסטבו בוקולי. מה, לפני דקה דיברנו על הנשק הזה של הביטה מרחוק. והנה העובדה, יש לנו עובדה קלאסית לידין שבאת לפני דקה כמעט ליד המשקוף, ותראה פה את בוקולי מקבל מ-25 מטרים, מניף את הרגל, ביתה מצוינת, במזל. ותשמע, מכבי חיפה 3-0 במשקופים, לא מקבלים על זה יותר מנקודה, נכון? לא. אז מה, אומרים שלא הולך אז לא הולך, אז זה פוגע במשקופים ובקורות ולא נכנס.
אולי זה עוד יגיע למכבי חיפה, יש עוד חצי שעה, יש עוד הרבה זמן. כל זמן שתמשיך, שתי הקבוצות ימשיכו לנסות, הם יגיעו למצבים, ובסופו של דבר איזה כדור אחד ייכנס. כל הילדים האלה במכבי חיפה יכולים ללמוד מהסבא בוקולי כמה הוא רץ. הנה שוב בוקולי עם עוד מסירה, הפעם זה לא מדויק, תורג'מן בשמאל לא מצליח לייצר בעיטה טובה. כמה הוא רץ, כמה הוא משקיע, איזה בעיטה עם הנשמה. ראיוס הסטטיסטיקה של המשחק בינתיים, שים לב, סכנין עוד לא מאיימת למסגרת, אבל במספר המאוד מאוד מצומצם של פעמים שהיא מגיעה מאוד מסוכנת. אלמוג שריד, אנחנו איתך. כן, בלבול מרגיש שההתקפה שלו לא מבלה מספיק זמן במגרש של שרלו, מחליט להוציא את חמד גנאים שלא כל כך היה מורגש שם, ומכניס את גדיר שייתן לו הרבה מאוד מחץ וגם מגיע עם הרבה מוטיבציה להוכיח למכבי חיפה שטעתה כשוויתרה עליו בעונה שעברה. מהירות בלבול, אין לו בעיה עם זה. בלבול מאמר ומעיז ורואה שהיום הוא יכול, הוא יכול עכשיו להכניס עוד חלוץ, וכמובן שהוא לשעבר שחקן מכבי חיפה, בהשאלה ממכבי חיפה, וגם בוא לא נשכח את כל המי... רגע, בוא נראה עכשיו את אלון תורג'מן, ראיוס ממתין במרכז, תורג'מן משאיר את זה לעזרא, עזרא נכנס, מוסר לאף אחד. המשחק מקבל קצב טוב בדקות האחרונות, ועכשיו תהיה כאן שריקה לעבירה, ולדעתי גם כרטיס צהוב מגיע כאן לתורג'מן על התפיסה מאחור, והנה הוא מקבל. חיפה עם שלושה כרטיסים צהובים. זה הביתה לשוער. אני חושב שהסכנין עשתה רכש טוב עם הבלם הספרדי הזה, משרי שקט, שחק בביטחון ונותן ביטחון גדול להגנה שלו. עכשיו זהו גדיר, לא מקבל את המסירה הכפולה ממוגרבי. קטן, עוד מעט ייכנס למגרש. הדס גרינברג. כן, אז גוסטבו בוקולי שלא קיבל כמעט דקת מנוחה בכל המשחקים האחרונים, מפנה את מקומו. מי שנכנס הוא יניב קטן, שכמו שציינו, נדח היום לראשונה מהסגל מזה תקופה ארוכה. אריק בנאדו עם הכניסה שלו לקר הדשא, אומר לו, תנצח לי את המשחק. של חיפה. סיבוב מצוין, אם יש המכשלה, שום דבר, אומר השופט. בוא נראה את זה שוב, האם מגיע כרטיס צהוב לתורג'מן, שיש לו כרטיס צהוב, והשופט, השופט סימן לו, אני אוציא לך צהוב אם תעשה התחזות שוב פעם. ש...
תשמע, זה מסוג הפעולות שאם השופט חושב שזה התחזות, הוא חייב להוציא צהוב. כן, אבל לא, הוא יותר התחשב בזה שיש לו צהוב ולא רצה, בוא נגיד ככה, להרוס את המשחק. אתה יודע מה, אני בעד. בסדר, כן, יש מצבים שהשופט גם יש לו את השיקול דעת שלו. נתן שומר את הכרטיס הצהוב, אבל תשמע, גם קיינן וגם פילאפסקי וגם טורג'מן כבר מסתובבים ליד הכרטיס האדום. זה לא הייתה צריכה להיות מסירה נהדרת אם היה שם מישהו. אם פילאפסקי מתחיל את זה מאחור, חיים גולסה לא תורם הרבה למשחק ההתקפה של חיפה. הנה הוא עכשיו, איזו מסירה רעה, חלד חלילה. די רוצה עבירה ולא מקבל, ועכשיו עזרה. איזה יופי גדיר. מוגרבי מנסה להחזיר לגדיר, אבל זה לא מספיק מדויק, אבל אתה רואה כמה מהירות יש לבני סכנין בהתקפה, גם קליבת, גם מוגרבי, גם מוחמד גדיר. שלושת הקטנים האלה ממש, ממש מהירים מאוד, הייתי אומר, וזריזים בצורה מפחידה להגנה כמו של מכבי חיפה. קליבת, מיישר את זה, הנה מוגרבי! שרנה רודף גרוע, אבל מציל בהצלה גדולה ומונע ממוחמד גדיר את שער היתרון. מתאושש מהר שרנו ומונע מעצמו שער באשמתו המלאה. עוד הזדמנות נהדרת לזכות סכנין. כן, המשחק מתחיל כמה שרץ יותר קדימה, ככה המשחק יותר מעניין, מתחילים להגיע למצבים. יש קצת עייפות אצל הקבוצות, יש קצת סיכונים מצד ההתקפות. לא, יש גם אימור מצד המאמנים. אם זה בלבול בסכנין שהכניס עוד חלוץ, ואם זה בחיפה שבנאדו הוציא את בוקולבי, הכניס את קטן, שזה שחקן התקפה מובה. עזרה חוזר לצד ימין, יש שריקה לעבירה של משומר. יהיה כדור בכלל. הנה בוא נראה את זה שוב, את המהלך הקודם, מוגרבי נותן לעצמו מקדמה מצוינת. צלה גדולה של שרן. איזה כדור. שרן עושה טעות גדולה, אבל מצד שני הצלה יותר גדולה. אלמוג שרי נמצא ליד הספסל של סכנין. אלמוג, דובר הרבה מאוד על קריסטיאן הידלגו, במיוחד על סטפן סנדי. איפה הם? טוב, שניהם תקועים עמוק מאוד על הספסל של סכנין. באמת היו בקבוצה ציפיות גבוהות מאוד משלושת הספרדים שהגיעו. בינתיים רק אחד מהם, פאס הבלם, הצליח להשתלב. בכל מקרה אנחנו כנראה צפויים לראות את הידלגו עוד מעט נכנס למשחק, יקבל דקות היום ויקבל הזדמנות להוכיח מה הוא שווה. סנדי כרגע לא כל כך מרשים באימונים, הגיע לא בכושר, והמשך דרכו בקבוצה מוטל תחת סימן שאלה. ניסיון מרחוק של ראיוס. חיפה לא מגיעה למצבים מתוך הרחבה או במהלכים טובים, אז מי נסע מרחוק, וזה גם טוב, זה
זה גם אופציה, זה חלק מהמשחק, הביטה לשער מרחוק, ואני בטוח שאם יתמידו עם הביטות, בסופו של דבר ימצאו את הרשת גם. גדיר. עושה סיבוב טוב, מוחמד גדיר, מצרף עכשיו גם את רביד גזל. אין לו אופציה טובה למסירה, ויש שם עבירה בזכות חיפה. ראיוס מפנה את מקומו, ועידן ורד, גם הוא נכנס למגרש. אריק בנאדו מרענן ומנסה לעשות כל מה שהוא יכול כדי להביא להכרעה במשחק הזה. ראיוס גם היום לא היה במיטבו. שלושה חילופים התקפיים של בנאדו, הוא מנסה בכל דרך להגיע לשער, וכמו שאנחנו רואים את שחר לא מרוצה ממה שהוא רואה, למרות שלושת המשקופים. גולסה. סיון אולי של עזרה, מוצא את קטן, לא מצליח להשלים את הסיבוב. ועכשיו גזל יוציא את המתפרצת של בני סכנין לגדיר. גדיר יוכל לעבור במהירות את פילבסקי. לפילבסקי יש צהוב, הוא צריך להיזהר. הנה גדיר, מיישר את זה למרכז, אבל דקל קיינן מציל שם שער בטוח. כן, אין ספק. עכשיו קטן, יש הרבה שטח עכשיו במרכז המגרש. שתי הקבוצות משחקות מהר וקדימה. עזרה. אנחנו רגילים לראות מעזרה הרבה מאוד פריצות מהאגף עם חיתוך למרכז ואיומים על השער. היום זה לא קורה. לא קורה, כי שחקני שחקנים בדקות האחרונות לוחצים את ההתקפה של חיפה, לא נותנים לה את החופש שנתנו לה בחצי הראשון, ובגלל זה הרבה יותר קשה למכבי חיפה, והיא מנסה לפתור את הבעיה הזאת ולבעוט ממרחקים גדולים. עזרה. גניב קטן, מי ייתן את המסירה החכמה שתבקע את ההגנה הקשוחה של בני סכנין? כמה חוכמה יש לו לבלם הספרדי. גדין. שוב עזרה, טוואטחה מצטרף. עזרה בינתיים הולך לבד, מצרף עכשיו את טלב טוואטחה. תורג'מן ברחבה, אבל הכדור רחוק רחוק ממנו. גזל, סירה כפולה. גזל עושה תרגיל יפה, ועכשיו זו ההזדמנות של בני סכנין לכבוש שער. מוחמד קליבאת חייב לכבוש. קליבאת, שרנוב בהצלה גדולה. היו לו שתי אופציות למסירה, גם מוחמד גדיר חיכה ברחבה, אבל קליבאת. תראה כמה כוח, כמה המהירות חשובה. סכנין עם שלישייה מאוד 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 מהירה. וראינו את כדור מצוין שקיבל קליבאת. גזל במשחק נהדר. גזל ממש, שאלת אותי שאלה בתחילת המשחק. למה... רגע, הנה טוואטחה מרחוק. גם טוואטחה מנסה את מזלו מרחוק. שאלת אותי למה העדיף את גזל. גזל במשבצת הזו, גזל יודע לעשות עבודה טובה ומסר כדור גאוני. תראה איזה יופי. התרגיל הזה. עשה תרגיל מצוין ופתח שטח ענק לקליבאת להפקיע שער, או אפילו יכל גם לתת רוחב, אבל הוא חיפש, הוא עשה נכון, אבל לא מספיק מדויק, שהניסיון שלו לא הביא לשער. וצריך לתת הקרדיט לבויאן שרנוב, ששוב ושוב מציל את מכבי חיפה מספיגה. עכשיו קליבאת עם הצהוב. 16 דקות לסיום. זה ה-0-0 עם הכי הרבה הזדמנויות לשער שראיתי בזמן האחרון. גם מבחינת מצבים וגם משקופים. גולסה. גולסה מוצא עכשיו את עזרה בצד שמאל. הוא קצת חזק מדי ואין
סיכוי להגיע לכדור הזה. אנחנו מזמינים אתכם להיכנס לערוץ ספורט אחת בפייסבוק ולהשתתף בבחירת השחקן המצטיין. אחד מכם הצופים יזכה בנופש בישראל. קבוצת חג'אג', המובילה פרויקטים בכל הארץ. קבוצת חג'אג', לבחור את הבית שלך. חדש, סדרת מוצרים איכותיים ללא חומרים משמרים. מעדני הטלה, כל הבשרים שבעולם. מזכיר לך, הבטחת לי שני שערים. הנה, יש לך שניים פה. אני עדיין מאמין לך שזה יקרה, שלא תבין לא נכון. שני שכים. איך מזכיר לך את זה? שני שכים בטח הגיעו מהדרום שם, מבאר שבע. יש לסכנין אוהדים שם ברעת וכל ה... אצל ה... אצל הבדואים יש להם הרבה אוהדים שם שמגיעים למשחקים. תדס אריק בנאדו מאוד עצבני על השחקנים שלו, הוא צועק לכיוון הספסל, למה אנחנו תמיד מסתבכים בהגנה? הוא דורש מהשחקנים שלו אחרי התקפות לחזור מהר לעמדות שלהם, מה שלטענתו הם לא עשו, בקש מהם להירגע בחלק ההגנתי. ורד מקביעה עוד רגע אחד, עכשיו זהו קטן בצד שמאל, וקטן נעצר אצל מוחמד קנדיל. יופי של ביתה של יניב קטן, הוא כמעט שם את הכדור ברשת. כדור החוץ של חיפה, ורד משומר לידו, וגזל עם הרבה ניסיון לוקח את השריקה אליו. הנה בוא נראה את ההילוך החוזר, קטה משתלט, מכין את הגוף. קודם ראינו צ'רנו ועכשיו אנחנו רואים את מחמוד קנדיל. אתה רומז שהם הבעיה. לא רומז שהם, הם לא בעיה, הם שני השחקנים שעושים את העבודה שלהם על הצד הטוב, בוא נגיד, הם היותר טובים בעיניי במגרש. הדס, אנחנו איתך. כן, אני רק אשלים ואומר שלצד הביקורת הקשה של בנאדו לשחקנים שלו, פרגון כמובן לשרנוב בכל הספסל כאן, כך שהוא מציל אותם בינתיים לטענתם. הם צודקים, מגיע לו. לא רק לטענתם, גם לטענתנו. קוראות כל הזמן אריק בנאדו, גם מרקו בלבול עומד דרוך, שדימה לי שעוד חילוף מסתמן בבני סכנין, עוד מעט נבשר לכם בעזרתו של אלמוג מה מתכנן בלבול. ורד שוב הסילונים של סכנין. זהו גדיר, לא בנבדל מול דקל קיינן, חכה להצטרפות, עדיין גדיר, סוחט כדור קרן. הם מכירים את מוחמד גדיר, הם מכירים את מוחמד קליבן, הם יודעים שמדובר בשחקנים מאוד מאוד מהירים. שחקנים שלהם, שנה הבאה הם אמורים לחזור לחיפה. בינתיים הם חוזרים והולכים, חוזרים והולכים. כדור הקרן של בני סכנין, חמישה אדומים ברחבה, והכדור בידיים של שרנו. עוד הזדמנות מצוינת לסכנין, 3 מטר. פז היה איש עם הנגיעה. מוגרבי נכנס למרכז, נותן את זה עכשיו לגדיר! החוצה! שמע, סכנין חוגגת ברחבה של חיפה, הקטנים האלה מניעים את הכדור מהר מאוד, וראית את הסיבוב של גדיר עם הביתה קצת יותר חזקה, תראה פה כמה... נדמה לי שזה כמעט שער עצמי של קטה. כן, כן. עכשיו יש שריקה לעבירה של אלי עותמן על חן עזרה, וזה מצב נהדר לזכות חיפה.
יש דחיפה של אוטמן, יניב קטן יודע לעשות מטעמים מהמצבים הללו. 10 דקות לסיום, פילבסקי, תורג'מן, שוב פעם הגבוהים של כולם עולים, הגבוהים של חיפה ברחבה, והם צריכים להיזהר כי הסילונים ממתינים לתדלוק. עזרה עם ההקבעה, קנדיל מאגרף את זה לא מספיק טוב, גדיר עוד נגיחה, טוואטחה, והכדור יהיה אצל קנדיל בידיים. יש עבירה. קדיר גובר שם על פילבסקי, אבל קיינן בסיוע. תורג'מן עובר יפה, תורג'מן יכול לבוא, צריך למסור, מוצא את קטן, וקנדיל עודף את זה. שוב מורחם מחמוד קנדיל, מונע מחיפה את שער היתרון. פעם זה שרנוב, פעם זה קנדיל, והחלוצים, גם האדומים וגם הירוקים, ילכו הביתה מאוד מתוסכלים אם לא יהיה כאן שער. נשמע, שני השוערים האלה עושים עבודה מצוינת היום. הצילו שערים, עשו דברים יפים. כדור חוץ. גולסה חלוט. תראה מה קורה שם בתוך הרחבה בזמן, תראה דקל קיינן, מה אתה אומר על זה? וואי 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 וואי, מה זה? יש לו צהוב. וואו, זה אדום בטוח. זה כאילו עוד צהוב. זה ניסיון לאיפון, תודה. אבל לא הצליח לו. אמרתי לך, גם הוא וגם פילבסקי מסתובבים ליד הצהוב השני. עוד חילוף. הנה החילוף בבני סכנין. רביד גזל לפנה את מקומו, היה לו משחק יוצא מן הכלל. הידלגו, קריסטיאן הידלגו, איש שנכנס. אין ספק, גזל הגיע לסכנין. עושה בינתיים, כולה שני משחקים, אבל עושה עבודה טובה. היום היה, לפי דעתי, בין השחקנים היותר טובים במגרש. נתן כדור גדול לשער שלא נוצל, אבל אני בטוח שעוד סכנין תהנה ממנו בהמשך. החלטה מצוינת של בלבול. אין ספק. שחקן הנכון במקום הנכון. אלא מבקש את הכדור, לא מקבל. למה הוא לא מוסר? הגיעו לו מספיק הזדמנויות היום למוחמד קליבאט לעשות שער. חלילה. 6:30 לסיום. אנחנו רוצים הכרעה. גדיר. לא יכול להגיע, פילבסקי. שם עבירה של גדיר על פילבסקי. תראה כמה הזדמנויות היו היום למכבי חיפה, ובכל זאת היא לא הצליחה לשים את הכדור ברשת. כל זה אומר שמכבי חיפה בלחץ. המצב הזה, שלושת ההפסדים האחרונים לא מוסיפים להם מצב רוח טוב או ביטחון יותר, אז אולי גם בגלל זה הם, מהלחץ הזה הם לא מפקיעים. כדור חזק מכם. כבר אתך לא יכול להגיע לזה.
זה קוראים לזה חוסר ביטחון. תראה, עוד משקוף אחד ועוד אחד של תורג'מן. וואו, שני הכדורים האלה היו חייבים להיות בשער, וזה גם, זה גם, את זה אהבתי יותר מכל דבר. אתה היית ידוע בביתות מרחוק, ויש איזה שוער, אוהב שחקנים שבועטים מרחוק. יש איזה שוער אנגלי שעוד חולם עליך בלילות. תוואטחה בעזרה, קטן, חיפה סבלנית, מחפשת את הפרצה, אבל לא פילבסקי האיש שצריך לתת את הכדור פנימה. מוגרבי יוצא עם הכדור, כדור יוצא החוצה, נדמה לי שצריך להישאר של סכנין. נכון, נכון. אכן כך. אנחנו מזמינים אתכם להיכנס לערוץ ספורט אחת בפייסבוק ולהשתתף בבחירת השחקן המצטיין. אחד מכם הצופים יזכה בנופש בישראל. קבוצת חג'אג', המובילה פרויקטים בכל הארץ. קבוצת חג'אג', לבחור את הבית שלך. חדש, סדרת מוצרים איכותיים ללא חומרים משמרים. מעדני הטלה, כל הבשרים שבעולם. אנחנו במאני טיים, 3.5 דקות לסיום, בלי תוספת זמן של בר נתן, אין לנו שערים, אנחנו רוצים הכרעה. אולי דרך מוגרבי. קרן, כל המצבים הנייחים לזכות בני סכנין עד עכשיו, היא מנצחת אותם וכמעט כובשת. הנה שני הבלמים עולים להתקפה. שומע את דפיקות הלב של ברנדו? הוא יודע שיש לו בעיה בכדור. כדור הקרן עולה לפינה הקצרה, והפעם ההגנה דרך קטן מחלצת, אבל הסיומת מרחוק של היטלגו כמעט ומפתיעה את שרנו. קטן שומר על הכדור, ידין, שוב ניסיון מרחוק, חילוף שלישי ואחרון בבני סכנין, 2 דקות לסיום. אחמד קסור הוא האיש שייכנס, אלמוג. אלמוג שומע? כן, בלבול רוצה קצת ליצור עוד מחץ בהתקפה, הוא מרגיש שההתקפה הזאת, התקפה 1-2, ויכול להכריע את המשחק הזה. מציר באמת את מוגרבי שיתף, ומכניס את קסום, אומר לו, תביא לי גול ניצחון. היה טוב. היה טוב, גרס מוגרבי. אין שום ספק, אני בטוח ש... בהמשך העונה הוא ישתפר עוד ועוד, יקבל קצת יותר ביטחון, ייכנס קצת לכושר יותר, אבל הוא גם גדיר, גם קליבת, השלישייה הזאת תעשה הרבה צרות להגנות בליגה. דקה וחצי לסיום. בן דיין, גדיר, אין שריקה לעבירה. שום הרבה מהר, גולסה. הוא חופשי לחיפה, קטן אומר לו עזוב עזוב עזוב, תן לי, אני אטפל בזה. כמעט הלך לאיבוד. שומר פנוי, הנה קטן, שומר לידו, ידין,
כל שחקני סכנין מתגוננים. קיינן, גולסה, טוואטחה יקבל את הכדור בצד שמאל, פנוי לגמרי. והכדור יהיה של סכנין. בינתיים אשדוד עולה ליתרון של 1-0 על רמת השרון. סולארי, האיש שכובש. לא מגיע לכדור, תראה כמה תרוד שחר ותראה כמה שקוע בחלומות פז הילד שלך. תגיד לשחר שלא יצעק לשם. אז כן, התעייף הילד. פילבסקי, 3 דקות של תוספת זמן, 1 כבר מאחרינו. דל של תורג'מן. אין נבדל. תראה, מציץ נחמיאס, שוב, נבדל שלא היה. בדרך כלל כוון מאוד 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 מדויק. קפדן ומדויק, נכון? יום רע בעבודה. כמובן שלך תדע איך המשחק הזה היה מסתיים עם ההזדמנות הראשונה. הייתה נכנסת. כן, אני בטוח שאם השופט לא היה פוסל את השער הראשון של סכנין, אז הכל היה נראה אחרת. דקה לסיום תוספת הזמן. שם גנאים. אוי, זה טעות. אני דן ורדו עושה עם זה הרבה. פז עם הרבה מאוד ניסיון, מצליח להרחיק. אפילו לנסות להוציא את סכנין למתפרצת אחרונה במשחק. גולסה, משתחרר טוב. מוצא עכשיו את תורג'מן, בתוך הרחבה! וואי, מעל השער. איזה מצב זה היה. עמוק בתוספת הזמן, אלון תורג'מן מקבל את ההזדמנות האחרונה במשחק. סירה נהתרת של אייל גולסה. ואולי מרוויח משהו אריק בנאדו מהמשחק הזה, שהוא מקבל משהו מאייל גולסה, ואולי בהמשך הוא יקבל ממנו הרבה יותר. תשמע, היה מוותר על כל המשקופים ועל הכל, הוא היה רוצה כדור ברשת, וזה היה מצב עם טיפה יותר רגש בכדור הזה, הכדור האחרון יכל לעשות מזה שער. הילד, תתעורר חמודי, נגמר המשחק, תיקו 0 בין בני סכנין לבין מכבי חיפה. בסיכומו של דבר, אף קבוצה לא יכולה להרגיש מקופחת, כי כולם יכלו לנצח, אבל גם כולם יכלו להפסיד. אין ספק ששתי הקבוצות החמיצו שערים בטוחים, אם זה מכבי חיפה, 3 משקופים, ואם זה סכנין שהגיעו פעמיים מול שרנו ולא ניצלו. אבל הנקודה המרכזית במשחק הזה, פסילת השער בתחילת המשחק לטובת סכנין, טעות של הכוון, אבל הטעות הזאת זה חלק מהמשחק ואנחנו מקבלים את זה, אבל צריכים בעתיד להיות יותר שופטים וכוונים, צריכים להיות יותר ערניים בכדי לקבוע את מה שקרה במשחק ולא, שלא יקרו טעויות מהסוג הזה. אתה יודע, בדרך כלל אנחנו נוהגים, קל לנו לבחור שחקן אחד שהוא היה בולט, נדמה לי שהיום נבחר גם את קנדיל וגם את שרנו. אני מסכים איתך במאת האחוזים, שניהם היו מצוינים, לקחו שערים בטוחים, עשו עבודה מצוינת וכל הכבוד להם, והבחירה היא צודקת. יפה, אז אנחנו עוד מעט נרד על התשא כדי לשמוע את המאמנים, אבל בואו נעיף מבט אחד קדימה. מכבי חיפה היום אולי עוצרת את שרשרת ההפסדים, אבל מבחינת היכולת זה עוד לא זה. כן, כן, מכבי חיפה נכון שלא הפסידה היום, הייתה קרובה לזה, אבל עצם זה שהיא זכתה בנקודת חוץ, בנקודה ובמשחק חוץ,
ונגד קבוצה טובה כמו סכנין, זה אומר משהו. אבל מילה אחד לבנאדו, יש לו הרבה מה לתקן בהגנה שלו. ההגנה שלו לא טובה, ההגנה שלו חלשה בכדורי גובה, ההגנה שלו נותנת לקבוצה היריבה להגיע למצבים, ולמזלם היום הגיעו השחקנים של סכנין הגיעו לכמה מצבים טובים של שערים ולא ניצלו אותם. אני לא בטוח שזה יכול להיגמר ככה תמיד מול קבוצות אחרות. אוקיי, אז הדס גרינברג עם אריק בנאדו. אריק, למרות כל הניסיונות, התוצאה מדברת בעד עצמה, כלום לא הולך לכם. קודם כל, באנו במטרה לנצח באותו משחק. היינו לנו מספיק מצבים להפקיע, חצי שני. גם נתנו להם להגיע למתפרצות שהם רצו להגיע, בחצי הראשון הם כמעט ולא הגיעו לשום מצב. אבל היינו יכולים להכריע את המשחק הזה. חצי שני גם יכלנו לספוג בחצי השני, אז אי אפשר לדעת איך זה היה נגמר. נראינו יותר טוב היום, שלטנו במשחק. קיבלנו איזה מכה בשבוע שעבר, כך שיקח לנו קצת זמן, אנחנו מתחזקים ומשתפרים, אנחנו נחזור להיות הקבוצה שכולם רוצים לראות. והקבוצה שאתה רוצה לראות מן הסתם זה הרבה יותר ממה שראינו היום. יותר, כן, ברור. אבל אחרי הפסד כמו שספגנו בשבוע שעבר, חשוב קודם כל לחזור לדברים הבסיסיים שלנו. חזרנו היום באמת להיות קבוצה יותר רציבה, יותר מאורגנת, פחות טעויות. שוב פעם, אני חושב שאם היינו מנצלים בחצי שנות המצבים שלנו, יכול להיות שהמשחק מתפתח בצורה שונה. גם לסכנין היו שזה שניים, שלושה מצבים טובים בחצי השני שהם יכלו להפקיע, כך שהתוצאה פחות או יותר משקף את המשחק. ראינו קצת ליקויים בין היתר בהגנה, זה משהו שאתה מכיר גם מהמשחקים האחרונים, אתה בתור מי שכמובן תפקד כשחקן הגנה, זה משהו שאתה עובד עליו צמוד עם השחקנים? כדורגל בנוי מטעויות, ככל שנעשה פחות טעויות, זה יהיה לנו את הסיכוי לנצח, אנחנו נעבוד על מה שצריך לעבוד, לחזק את הדברים הטובים, ואנחנו עם הפנים קדימה. לסיום, איך הקבוצה הזאת יצאת מהמשבר? היא תצא, היא כבר בדרך, ואנחנו נצא מהמשבר, אל תדאגו. בשבוע הבא פועל באר שבע, יריבה קשה. רק באירופה ביום חמישי, אחרי זה נדבר על באר שבע. תודה. כן, אז אריק בנאדו עכשיו עם הפנים לשחטר קראגנדי הקזחית, בליגה האירופית, ואנחנו ממתינים לראות מה יהיה שם. תשמע, מעבר לעניין שהקבוצה נמצאת קצת במשבר, ואומר אריק בנאדו שאנחנו עכשיו מתחילים לצאת ממנו, דווקא לפעמים שיש משחק ועוד משחק, אז אולי איזה ניצחון אחד מוכר גנדי יכול להוציא את חיפה לדרך חדשה. כן, אין ספק שכל ניצחון היום בזמנים האלה יזיז את חיפה קדימה, ייתן להם יותר ביטחון, ייתן להם יותר כיף לשחק ולשחק יותר בביטחון ולעשות את הדברים שהם יודעים. בקבוצה כזאת, כששלושה או ארבעה משחקים לא מנצחים, זה אומר משהו, זה פוגע בביטחון, זה פוגע באנשים, אבל אני בטוח שחיפה תדע לצאת מהמצב הזה. אוקיי, עכשיו אנחנו רוצים לעבור לצד השני. אלמוג שריד נמצא עם מרקו בלבול. מרקו, אמנם טקו זו תוצאה לא רעה, אבל הגעתם למספיק הזדמנויות כדי להכריע את המשחק, מאוכזב? חצי שני השחקנו מצוין, הגענו להרבה מאוד מצבים, הנענו את הכדור טוב, הגיע לנו לנצח, הגיע לנו שלוש נקודות, אבל תשמע, לשחק נגד מכבי חיפה, וזה לא משנה באיזה מצב היא מגיעה, אני יכול להגיד שטקו זו תוצאה טובה, אבל אני יוצא מאוכזב מהמשחק. אוקיי, ראינו אותך בסוף המשחק קצת מדבר עם השופט דניאל בר נתן, אני מניח שהתלוננת בפנים, אנחנו רוצים רגע להפנות את העיניים שלך למוניטור, בוא נסתכל רגע על השאר שפסלו לכם במחצית הראשונה. אנחנו רואים פה שאין נבדל, זה היה בעצם שער חוקי לחלוטין שפסלו לכם. ועוד החלטה שנויה קצת במחלוקת, שים לב את התפיסה של פילבסקי וקליבאט, זאת אומרת שני מצבים שקופחתם, כי זה גם היה יכול להיות כרטיס אדום. תגובתך? קודם כל, מהספסל קשה מאוד לראות, הייתי מאוד רחוק, אבל אתה יודע, בטלוויזיה אנחנו חכמים גדולים, לפעמים שופטים מקבלים החלטות טובות, לפעמים מוטות, אמנם יצאנו מקופחים לפי מה שאני רואה בטלוויזיה, אבל זה חלק מהמשחק. יכולנו להפקיע כמה שערים ממהלך של משחק, ואז לא היינו מתלוננים על שיפוט לא טוב. סך כל פתיחת עונה די טובה, 8 נקודות מ-4 משחקים. לאן פניה של סכנין העונה הזאת? תשמע, קודם כל התחלנו את זה בפלייאוף התחתון, ואנחנו ממשיכים את זה השנה. אני חושב שאנחנו עושים רצף יפה מאוד של משחקים, ופתיחה באמת מדהימה. אני יותר גאה בזה שמשחקים למעלה מ-60% מהשחקנים בסגל, הם שחקני בית, שחקני המועדון. מעיר לא כל כך גדולה של 30,000 תושבים, שזאת הגאווה הגדולה.
אנחנו מסתכלים שבוע לשבוע, אתה יודע, באים לכל משחק, מתארגנים ומנסים לעשות את הכי טוב גם מבחינת תוצאות וגם מבחינת כדורגל. תודה רבה מרקו. תודה לך. שפו גדול למרקו בלבול שהחליק את העניין של השופטים. כן, כל מה לבכות, זה נגמר. כל הכבוד, כל הכבוד. ככה צריכים להתנהג מאמנים כמו שהם לפעמים עושים טעויות ולא אוהבים שמבקרים אותם. התופת פה הייתה טעות של שיפוט, אבל קיבל את זה ברוח טובה וכל הכבוד. כן, אז אנחנו רואים את התקציר של המשחק, הרבה מאוד הזדמנויות למכבי חיפה במחצית הראשונה עם שני המשקופים הללו של תורג'מן, שלפחות אחד מהם היה צריך להסתיים ברשת. גם ההזדמנות הזו של אנדלובו, שאחר כך ראינו הזדמנות דומה מאוד, עוד מעט נראה אותה מהצד השני. כאן פילבסקי בר נתן היה צריך לשרוק לכדור עונשין מ-11 מטרים. בוקולים בעיטה נהדרת מחוץ לרחבה, זה גם זה הלך למשקוף. ואחר כך ראינו את ההזדמנות הנהדרת של מוגרבי והצלה הכפולה של שרנוב שמנע את השער. וזו אולי ההזדמנות הכי טובה שהייתה לבני סכנין במשחק הזה. קליבת, שכפל את ההחמצה של אנדלובו, או אם תרצה שרנוב, שכפל את ההצלה של קנדיל במחצית הראשונה. גם ההזדמנות הזו של יניב קטן לקראת הסיום הראתה לנו עד כמה השוערים היו השחקנים המצטיינים של המשחק הזה היום. אז הנה הסטטיסטיקה של המשחק. החזקת הכדור 54% יתרון למכבי חיפה, זה היה מאוד מאוד שקול. כן, כן, אין ספק שהיה שקול. אבל שים לב למספר האיומים של מכבי חיפה, וזה אולי נתון שאריק בנאדו יכול לקחת ולציין אותו לטובה. חיפה מאיימת, מאיימת הרבה, בסוף זה ייכנס. נכון, אבל הוא צריך לעבוד יותר במשך שבוע על הריכוז. השחקנים מגיעים למצב, הם צריכים לנצל מצבים מהסוג שהיו להם היום. המשה? מה אמרת, המשה? לא אמרתי המשה, אבל המשה גם יכול לעזור בתחום הזה. אוקיי, אז עכשיו אנחנו רוצים לרדת אל הדשא, ואנחנו עם אלמוג שריד, עם הדס גרינברג, סליחה, ועם דקל קיימן. דקל, תן לי הסבר מה קורה למכבי חיפה. תקופה קצת פחות טובה. קשה לנו לדרגם את היכולת באימונים ואת היכולת שקיימת בקבוצה, קשה לנו להביא אותה למשחקים לפעמים. אני בטוח שנעבור את זה, בגלל, כמו שאמרתי, שאנחנו כן קבוצה טובה, יש חומר שחקנים מצוין, אנחנו נעבור את זה ביחד, אין לי ספק בכלל. מה הוביל לזה בעצם? קשה לשים את הנקודה על משהו ספציפי, אבל יכול להיות שההפסד באשדוד, שטיפה פגע לנו בביטחון, יכול להיות שאנחנו קצת חוזרים את זה יותר מדי, אבל יש לנו צוות מקצועי מצוין, ואני בטוח שיכין אותנו טוב מאוד כבר למשחק ביום חמישי. אם אתה כבר, אנחנו מדברים איתך כבלם, גם לא מעט בעיות בהגנה, איך אתה מרגיש איתם? אני מסתכל על ההגנה כקבוצה. הגנה עושים כקבוצה, ואני בטוח שאנחנו נשתפר גם בעניין הזה. ונעבוד על זה. כרגע הדברים נראים קצת פחות טוב, אבל אין לי ספק שנצא מזה. מסתכלים באמת קדימה, אתה אומר שתיצאו מזה, אז איך יוצאים מהמשבר? צריך ניצחון בשביל ביטחון. בדיוק, אנחנו צריכים איזה ניצחון, אפילו 1-0 קטן כזה. חבל שלא השגנו אותו היום, כי כן הגענו להזדמנויות. כשהגיע הניצחון הראשון, אני חושב שזה ישחרר הרבה לחץ, אנחנו נצא לדרך חדשה. בשביל זה אתם צריכים, יש לכם גם את קרגנדי בקרוב וגם את הפועל באר שבע, לא יהיה פשוט. ממש לא פשוט, אין אף משחק פשוט, נוכחנו כבר לדעת את זה. אבל כמו שאמרתי, אנחנו קבוצה טובה, אז אני לא דואג, אנחנו נתכונן כמו שצריך, ואנחנו נגיע מוכנים למשחק הבא. תודה רבה. תשמע, הדס מקשה עליו עם שאלות, הוא מוציא אוויר כל הזמן. כן, כן, אין ספק. השאלות של הדס מביכות אותו, אבל בסדר, בסדר. תשמע, דיברנו הרבה על מכבי חיפה, אני רוצה משפט אחרון שלך, דווקא על בני סכנין. פותחת נהדר את העונה, משווה את ה-C שלה מבחינת פתיחת העונה הטובה ביותר, ויש הרבה דברים טובים שצריך לומר על בני סכנין היום. כן, סכנין נראה טוב, יש שקט בסכנין, משחקת טוב, ממוקמת טוב, עושה את כל מה שהיא לא שותפה לכל מיני דברים שהם לא לעניין. אני מקווה ומאחל לה מפה רק שתמשיך ותמשיך להצליח. ג'ימי טורק, תודה רבה לך. תודה לך. תודה רבה גם להדס גרינברג וגם לאלמוג שריד. עד כאן השידור שלנו מצדיון דוחה בסכנין. אנחנו מקווים שנהניתם. תודה רבה לכם שהייתם. תודה רבה.